מה קורה זה איתי ספיניה? אתם רוצים להיכנס לסרבר שלי? כן, כן, כן! אוקיי, זה סרבר מולטיפלייר טוב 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 מאוד. משחקים מיינקראפט יופי, טוב מאוד. אז תורידו מיינקראפט 1.4.5 ותוכלו לשחק בסרבר שלי. יש כאן מודים. יש כאן מודים וגם איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? וסקינים. אתם יכולים לשים סקינים כמה שבא לכם ולהיות זיינים בני זיינים. יאללה, בוא נשחק. הנה יש כאן איש קטן. לאן אתה הולך? בוא יא קקה. זה סרבר, אחלה סרבר. בבקשה תכנסו כי אני לבד פה. הוא פתוח ללן. מה אתה מסתכל עליי המכוער? בוא, אני ארצח את אמא שלך בתחת, אני אזיין אותה. מה זה? לך מפה בזה שיניים מטומטם. לא סתם, רגע. הנה, אז חזרנו אליי, ועכשיו נשחק במיינקראפט. אז כנסו לסרבר, יש אחלה סרבר, ותריבו, תילחמו פה, כדי שנוכל לעשות משהו. ביציקי ביציקי. נטלי, הנה זה מיינקראפט. שנייה. חזרתם אליי לאיתי פוקסבה. זאת אומרת איתי ספיניה. אז ה-IP של הסרבר הוא זה ה-IP. זה ה-IP. זה ה-IP. מה שאתם רואים זה ה-IP. הנה, זה ה-IP. תעתיקו אותו. יאללה ביי.